שלום וברוכים הבאים לעוד מפגש של המרצים לאחר הכנס מדע ותודעה סימביוזה. והפעם אני תמרה וזו יפעת, ושתינו הרצינו בכנס האחרון ושמענו הרבה מאוד תגובות. ובואי יפעת, את תציגי את עצמך ואחר כך נמשיך, ניקח את זה משם. אז אני יפעת אלפסי, אני מנהלת הלמידה והפיתוח הארגוני של מכבי שירותי בריאות, ואני למעשה מובילה תהליכי ניהול שינוי, מגה תהליכי ניהול שינוי של הון אנושי במכבי, וזה גם דרך זה התחברתי לנושאים של הכנס. נהדר. ותמרה, תספרי רגע את על עצמך בכמה מילים. תמרה טילמן, אני מדענית רב-תחומית, מה שאומר שמלבד אה, רפואה, אני גם כירורגית. יש לי גם, עשיתי עוד דוקטורט בנושא של פרדיגמות, תפיסות שגויות במדע. עבדתי בהרבה מאוד, כמובן, בתי חולים, מפעל זה מתכתב איתך גם. לגמרי. אפילו ניהלתי יחידה במדינת ישראל. אני הייתי דיקן של בתי ספר לרפואה, הייתי בבוסטון, אני חיה בבוסטון, ובסין הייתי של דיקן לחדשנות, ומתעסקת הרבה מאוד היום בפיתוח הפוטנציאל האנושי. הקמתי מעבדה לפיתוח הפוטנציאל האנושי בבוסטון, ומה שמעניין אותי זה איך אפשר לקחת תהליכים ממדע ולהשליך אותם על תהליכים אישיים, ופשוט ללמד אנשים חשיבה מדעית על עצמם, כשהם המעבדה הניסויית. אני מהמם. מלמדת קורסים שנקראים יקום מקביל, בטח נדבר על דברים אנחנו כאלה. נדבר על זה עוד מעט, אכן. עכשיו, אה, לפני שהתחלנו לדבר, את סיפרת לי איך את מסתכלת על התפיסה שלך בעולם, על התפקיד שלך בעולם. אז בואי, תספרי קצת על זה. אמ, אני חושבת שהרבה מעבר לטייטל התפקידי שלי, אני חושבת שאני מנהיגת תודעתית, ואני רואה בעצמי סוג של שליחה של אור, שבאה לפזר טוב פה בעולם ולעשות טוב לאנשים. ואפרופו הפוטנציאל שאת מדברת עליו, לי מאוד מאוד חשוב בתוך העולמות שבהם אני נמצאת, למקסם את הפוטנציאל של העובדים, במקרה הזה של מכבי, ולעזור להם לחיות חיים טובים יותר, מחוברים לעצמם ומחוברים רגע למשאבים שלהם. אז אני אוהבת את ההגדרה הזאת של שליחה של אור, ובוודאי מי שנמצא בתחום של הרפואה. אני הרבה פעמים הייתי נכנסת לחדר ניתוח והייתי אומרת לכולם, ניתוח קשה, מקרה קשה, יהיה לנו הרבה מאוד שעות, לזכור שאנחנו עובדים בתים של אלוהים. אנחנו בצד של לגמרי. אלוהים. אנחנו באנו הנה כדי לעזור למה שהבריאה נתנה ולעשות את זה טוב. אם צריך לתקן, אנחנו עוזרים, אבל אנחנו רק בתפקיד כזה של שליחים, כמו שאת אמרת. ואני רוצה להביא משהו מיקום מקביל, כי אנחנו מלמדים על העניין של, אנחנו יודעים מה זה ביהדות תיקון עולם, ואני חושבת שיש גם משהו שנקרא תיקון יקום, שזה בעצם, במילים אחרות מה שאת אמרת, כל אדם יש לו יכולות, כל אדם יש לו עשייה, ואם הוא יכול לתעל אותה לא רק לעצמו, אלא גם לאנשים האחרים, זו התפיסה בעיניי של תיקון יקום, שמתבססת על ערך מאוד ייחודי שיש לכל אדם ואדם מאיתנו. אפילו זוג תאומים, ואני אומרת לך את זה בתור מישהי שחיה עם תאומים במשך חייה, גם כאחים וגם כבני זוג, אפילו תאומים, זה שני עולמות שונים לחלוטין, ולא משנה כמה הם זהים, ולא משנה איך הם גדלו באותו מקום, ולא משנה שיש להם בדיוק את אותם זיכרונות ילדות. זה ממש לא משנה. אז כל אחד מאיתנו יש לו את היכולת הזאת, כמו שאת אמרת קודם, לתת, להיות שליח ולעשות טוב יותר. תמרה, איך עשית את השיפטינג מעולמות הכירורגיה, הרפואה, לתחום הזה שאת עוסקת בו היום? אז זה קרה בו זמנית, וזה קרה מאוד במקרה, מאוד מאוד במקרה. קודם כל, אני מתעסקת במקריות במדע במשך שנים,
גם הדוקטורט השני שלי, הוא התחיל ממקריות, והוא כולו מדבר על מקריות, על פרדיגמות, על תפיסות שגויות, אבל מה שעשה את השיפטינג הגדול ביותר הייתה לי תאונת דרכים. ובתאונת דרכים, קיבלתי שלא בכוונה מסגרת זמן, גם להחלמה וגם כמה זמן אני לא אנתח. זאת אומרת, הרופא ששלח אותי לשיקום אמר לי, תקשיבי, את לא תנתחי עכשיו לפחות שנה, אולי שנתיים, ובחודש הקרוב את בכלל לא יוצאת מהמיטה. ואז נתקעתי לי עם מסגרת זמן של חודש בשנה, שהכריחה אותי בעצם לבנות איזשהו מודול מתוך החודש והשנה. מה אתה עושה כשיש לך מסגרת של שנה? מה אתה עושה כשיש לך מסגרת של חודש? ובעצם הכריח אותי להתחיל לחשוב בו זמנית על שני זמנים, ומזה יצאה מה שנקרא היום שאלת טילמן כל מה שזה יקום מקביל. אז לא בכוונה, ממש במקריות, בגלל מסגרת זמן, ואני שמתי לב שאם אתה מביא לידע שלך איזשהו סוג, אף אחד לא יודע יותר טוב ממך על עצמך כמובן, איזשהו סוג של ערנות, ואתה תופס את המקריות הזו בהתחלה, אתה יכול לעשות מזה פלאים. ממש מופע של הישגים שלא היית חולם עליהם דקה לפני תאונה. אז אני אגיד שאנחנו באות, אנחנו מגיעות לאותו מקום, אבל קצת ממקומות שונים. אה, האמונה שלי, גם אם היא לא מבוססת מדעית, מתבססת, כאילו, אני מאמינה ששום דבר הוא לא מקרה, ושלמעשה, לא משנה, הסוג הזה של התאונת דרכים, כמו שאת חווית, הוא איזשהו סוג של שיעור שאנחנו עוברים, שמפתח אותנו לשלב הבא שלנו. אה, אז אנחנו רגע אני מסכימה איתך, אני מסכימה איתך לגמרי, אני רק אגיד לך, בואי נלך אחורה 25 שנה. מהמם. אחורה 25 שנה, תחשבי על עצמך לפני 25 שנה. כמה אנשים היו אומרים את המשפט הזה שאת אומרת עכשיו? לא היו מעט אומרים. מאוד לא, לא אנשים, היו אומרים, ברור שלא היו אומרים. אנחנו אוקיי? נמצאים, אז תודעתית אנחנו נמצאים היום במקום אחר לגמרי, נכון, ברור. אני מסכימה. אנחנו נמצאים לגמרי, והחיבור הזה של לקחת מדע לדברים שהם היו אבסטרקטיים לפני 25 שנה, כשנגמר האירוע של התאונה ובתוך 8 חודשים הגעתי לאוניברסיטת הרווארד למלגה מפונפנת, וכל מי שהסתכל מסביב, כולל בעלי, אמר, זה לא יכול להיות, זה פשוט לא הגיוני. ואמרתי לו, בוא אני אראה לך מניסויים שעשיתי במעבדה על תאים סרטניים וכו', למה זה כן הגיוני? בוא אני אסביר לך למה מאחורי מקריות יש היגיון. ואני מנסה לעשות את הכימות של ההיגיון מאחורי מקריות. זה לא סתמי, אני בהרצאה נתתי שיחה על סרנדיפיטי זה לא הוליווד, מכיוון ישנן הרבה מאוד פרדיגמות, הרבה מאוד תפיסות שגויות לגבי מה זה בכלל סרנדיפיטי, מה זה בכלל לקחת מקריות ולהפוך אותה למשהו עם תוצאה מאוד מעניינת, ומה שהרס, במרכאות או לא במרכאות, קרה בדיוק באותה תקופה שקרתה לי תאונת הדרכים, וזה הסרט שיצא לקולנוע שנקרא סרנדיפיטי, שמדבר שם על ניצוץ ברגע אחד, לא צריך עבודה, זה יקרה מעצמו, זה ייפול. אני מנסה להביא לזה סטרקצ'ר מדעי, סטרקצ'ר כמו במעבדה שלי, עם שאלות כמו במעבדה שלי. אני רוצה, שנייה, הדברים שלך פוגשים מהמקום של, אני שמחה שלצד יש מקומות שבהם יש לי ידיעה מאוד מאוד ברורה, ואני לא יכולה להסתמך על מדע. ואפרופו רגע התעוררות, או זה שאמרת שלפני 25 שנה אנשים לא יכלו לדבר את זה, אני חושבת שהעבודה המבורכת שאנשים כמוך עושים, שרגע מראים את הדברים האלה ברמה מדעית, עוזרים לנו להגיע ליותר אנשים שהאמונה שלהם יותר מצומצמת, שחושבים שהכל שטויות וכולי, אז לגמרי אנחנו נפגשות פה על אותו ציר.
כן, אני גם מרגישה שיש לי פה תפקיד כפול. זה לא רק להסביר, אלא גם לעודד. מכיוון שהרבה מאוד אנשים מבינים בצד האינטואיטיבי. זה קרה לי בעבר, התנהגתי לא יפה למישהו, קיבלתי אחר כך מהעולם משהו אחר, שלא התכוונתי אליו. אני מנסה ללמד את האנשים איך לעשות את זה. זאת אומרת, לא רק לתת לגיטימציה לחשיבה הזאת, אלא לתת מתכון. יש לי מתכון לסרנדיפיטי. איך אתה לוקח מקרה, הופך אותו בסופו של דבר לתוצאה, והעניין של מה שאני מסתכלת עליו זה לא רק שזה אפשרי, אלא לתת תקווה לאנשים, כי אחת מהתפיסות השגויות שדיברתי עליה בכנס על מדע ותודעה, היא שאנשים חושבים שזה קורה לאנשים אחרים, לא לי. זה לא, ההוא תמיד יש לו good luck. לא, זה קורה למי שמוכן ללמוד. ואם אנחנו מבינים את הדבר הזה, ואתה צריך ללמוד, להישאר פתוח ולהתחיל לראות patterns, צורות שחוזרות. אז אנחנו, חלק מהלמידה אני חושבת שהיא מודעות, שברגע שאתה מלמד את עצמך להיות הרבה יותר מודע, ואתה מתחיל להבחין בדברים שחוזרים על עצמם, או אתה מודע לכל מיני, גם דפוסי התנהגות שלך, אתה, אתה מזהה את אותו פאטרן שאת אומרת. אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, מכיוון שאת באה מארגון גדול, היום כמה יש? 20,000 עובדים במכבי? 10,000 שכירים ו7,000 עצמאים, 17 פחות או יותר, כן. 17,000. עכשיו, את באה ומציבה מטרות לארגון. אנחנו באים מעולם של רפואה, והעולם של הרפואה מנסה להיות מדיד, מאוד מדיד. אנחנו מודדים לחץ דם, אנחנו מודדים גלוקוז A1C, אנחנו יודעים איך לייצר מטרות שהן מבוססות על מדידה. אז איך עושים את זה בארגון גדול? אני דרך אגב לא חושבת שזה שונה בהרבה. אני חושבת שפעם אחת אנחנו רגע חולמים, אנחנו שמים איזושהי תמונת עתיד שאותה אנחנו רוצים לייצר. לתוך העניין דיברתי בכנס על איך אנחנו הופכים את מכבי שהיא ארגון סך הכל מסורתי, אה, לארגון שמשמש כמרחב של הגשמה של אנשים. אז פעם אחת את רגע חולמת, את שמה את החלום. אני חושבת שחלק גדול מההצלחה זה פעם אחת לתרגם את זה, פעם שנייה לתרגם את זה לאבנים פרקטיות שדרכם את יכולה להשיג, ובסוף למדידה יש פה חלק. כי איך אני יודעת אם הצלחתי או לא הצלחתי? כאילו, אוקיי, שמתי יעד מאוד שאפתני להפוך את מכבי ממקום של עבודה למקום של הגשמה. איך אני אכן יודעת שאכן הצלחתי בתוך הדבר הזה? אני שמה יעדים. שמודדים, לא משנה, למשל את כמות הלומדים. אני עושה שאלוני מסוגלות לפני ואחרי כדי לראות אם משהו ישתנה אצל האנשים. אני עושה מדידה ארגונית שמסתכלת על רמת המחוברות, על שביעות הרצון, על תחושת ההתפתחות, אני יכולה לתת עוד פרמטרים. בסוף המדידה היא חלק בלתי נפרד והיא הבסיס שלנו. הארגון הוא כמו משחטת, בסוף בשביל להזיז מסה כזאת של אנשים, אפילו על פית המעלה, צריך להרכיב את זה מהרבה מאוד שינויים קטנים. ואת השינויים האלה אנחנו מודדים, גם אם לא כמו הרפואה, אבל בדרכים שאפשר למדוד ארגון. אה, ועל זה אנחנו מתבססים, כי בסוף אנחנו רגע נגיד, שמים פה רעיון, אנשים צריכים לאמץ אותו, להתחבר אליו, להאמין בו, גם ברמת הנהלה, גם ברמת עובדים, וכדי לגרום לדבר הזה לקרות, אנחנו גם צריכים לתרגם את זה מהחלום לצעדים פרקטיים, אנחנו גם צריכים לשים מדידה שתעזור לנו לראות שאנחנו זזים לאורך אבני הדרך האלה. אה, אני סקרנית לשאול אותך, יש יעדים שהם קלאסיים, בסדר? אני רוצה שהם יראו את הפציינטים בזמן מסוים, לא משנה. איזה יעד אחד
שאת שמת ואמרת, סימן שאלה אם הוא יעבור, והפתיע אותך שהצלחת לשכנע ליעד כזה. כי זה עניין, כמו שאת אמרת, יעדים זה ללא ספק עניין של מודעות. עכשיו, שהבן אדם עצמו מציב לעצמו יעדים זה סיפור אחד, אבל כשאת מציבה לארגון, את צריכה ללכת ולשכנע את הארגון. אז איזה יעד שמת שמה ואמרת, מצליח כזה במרכאות, בוא נראה אם זה יצליח. אני לא יודעת אם אני והצליח. יודעת לעשות לך ממש הבחנה, אבל אחד הנושאים המרכזיים זה דווקא התפתחות ולמידה. כי עד לפני אנחנו מובילים מהפכה בהקשר הזה, שרגע באה ואומרת לכל אחד מהעובדים, א', בואו תכירו את עצמכם, תכירו את מערכת ההפעלה שלכם, תכירו את החוזקות שלכם, תכירו את אזורי ההתפתחות שלכם, ואנחנו רגע ניתן לכם מנעד מאוד רחב של קורסים, של סדנאות, של תהליכים שיעזרו לכם לפתח את עצמכם. אבל זה נשמע כאילו מובן מאליו, אבל בארגון שבסוף הזמן שלו מדוד, אני צריכה לשכנע את, גם את פרנסי הארגון וגם את העובדים לקחת על עצמם את כל הנושא של התפתחות ולמידה, ולהראות להם את הקשר בין זה שאם נשקיע בהתפתחות ולמידה של העובדים, אנחנו נגיע לתוצאות עסקיות הרבה יותר טובות. ויש היום כל מיני נתונים מחקריים שתומכים בזה. יש לי כוונה עוד גם להוכיח את זה גם במכבי, אבל זה היה חלק מתוך התהליך, בכלל להכניס את כל הנושא, להקצות לזה זמן, דרך אגב גם זה, וגם הנושא של חוסן. חוסן הוא אחד הנושאים הגדולים שאנחנו מובילים, ובהתחלה הוא היה מאוד Buzzword עד שהתחלנו לפרק אותו. אז יכול להיות שאנחנו לא נוגעים בכל ההיבטים של החוסן, אבל גרמנו לארגון שלם לדבר חוסן, לשים את חוסן במודעות שלו, ובסופו של דבר גם לעשות פעולות שיביאו לחוסן האישי של האנשים. ואפרופו רגע השליחות, ואפרופו רגע האדוות, מבחינתי, אם שיפרנו, עזרנו למישהו לחזק את המשאבים הפנימיים שלו, להסתכל על דברים מנקודות מבט אחרות, לסגל לעצמו, לא משנה, נגיד חשיבה חיובית, לקדם עובדים שלו, אם אתה מנהל ברמת ההתפתחות, זה חלק מהשליחות. וכמובן, אם הצלחנו לקחת אנשים ולפתח אותם ולהעצים אותם ולתת להם עוד כלים ולתת להם כישורים, אנחנו בכלל מדברים בשפה של כישורים, אנחנו אה, עוזרים לאנשים לפתח את הכישורים שטבועים בהם, את אותו פוטנציאל שאת מדברת עליו. אה, אותי דווקא מעניין רגע מהצד השני, את יודעת, אני מסתכלת המון מהנושא של ההמונים. כאילו, אני מסתכלת איך אני מייצרת אימפקט להמונים, במקרה הזה ההמונים הם ההמונים של מכבי. ההמונים של עובדי מכבי, בסדר? אני לא מדברת כרגע על הלקוחות, מהמם, זה מהמם. סיפור אחר. ואותי מעניין דווקא מהמקומות שאת חוקרת, איך בהתבוננות שלך אני יכולה להשפיע או לייצר את אותן אדוות שמייצרות את האימפקט. דווקא הייתי מאוד רוצה, את יודעת, בסוף דיברנו רגע על השיפט שאת עשית במה שעסקת בו, והשינוי שכתוצאה מהמשבר שעברת, שהתחלת, הרי השיטה שלך, השאלות שלך מהדהדות, יש להם, ואותי מעניין איך מייצרים את הדבר הזה, איך מתחילים לייצר את אותו אימפקט שמשפיע על כל כך הרבה אנשים. אז קודם כל אני אבדיל כאן בין שני קהלים. קודם כל, קהל שהוא שבוי במרכאות, וקהל שהוא לא קשור אליך. קהל שאת נמצאת בארגון, ואני אומרת לך בתור מישהי שהייתה הדיקן של בית ספר לרפואה, יכולתי לעשות מה שאני רוצה, איך שאני רוצה, ולמשל את השאלה טילמן ואת המבנה הזה נתתי לסטודנטים שלי, והתוצאות היו פנומנליות. אז זה משהו אחד כשיש לך ארגון, ובתוך הארגון הזה את דמות בתוך הארגון, את יכולה להשפיע מכיוון שיש לך את הכלים להגיע לאנשים האלה, ולאנשים האלה יש secondary gain. מה זה secondary gain? הם ירוויחו גם אישית וגם מקצועית, מכיוון שאתם כארגון מעריכים למידה, ואני כאדם מעריך את הידע ולהתפתח. אז יש כאן ווין ווין.
אז בתוך ארגון, אם אתה יכול להגיע לאותו קהל, שהוא קהל שהוא שלך, כן? זה קהל ביתי, ולהראות לו את שני הצדדים, את הווין ווין. אתה תמיד חייב להראות לאנשים שיש כאן ווין ווין. אז זה קהל בתוך ארגונים. עכשיו, אני במקביל לבתוך ארגונים, פיתחתי לי גם את מה שהיום זה המעבדה לחקר הפוטנציאל האנושי, וכאן אתה אתה מגיע לאנשים משתי סיבות. סיבה מספר אחת, הם, כמו שקרה איתך ועם ענת אשת, את חייבת. את חייבת. עכשיו, אנחנו נמצאים היום בעולם של פומו. זאת אומרת, הדבר שהכי מטריף אנשים זה אם יש משהו שהם רוצים לדעת והם לא יודעים אותו. או תחשבי על זה, כמה פעמים אנחנו נתקענו סתם על אינסטגרם, מכיוון שראינו אחד טוב, אנחנו אומרים, אני מחכה לטוב הבא. זאת אומרת, מהמם. אנחנו חיים בעידן של פומו. אנחנו גם מאוד מהר מתעייפים, וגם אנחנו מאוד רוצים ידע שאין לי. הידע שלא קיים לי הוא ידע מסקרן ביותר. אז אני מגיעה קודם כל מהצד הזה של הפומו. אתה תבוא אליי, מכיוון שאני נותנת לך ידע שאין לך. אני נותנת לך ידע שהוא גם על רמות ידע, יש 5 רמות ידע, אנחנו בדרך כלל לומדים ויודעים רק 2 מהן, מה שאני יודעת שאני יודעת, מה שאני יודעת שאני לא יודעת, מהמם. וגם את זה אנחנו לא בדיוק למדנו איך לסדר. אז קודם כל, ברמה של הפומו הם באים, מכיוון שיש פה ידע שלא קיים בחוץ. זאת אומרת, הספר שלי זה הידע הזה, אבל אתה רוצה לבוא ואתה רוצה לעשות את האינטראקציה הזאת, גם ללמוד על רמות ידע שלא היו לך קודם, וגם על רמות מודעות שלא היו לך קודם. זה בדיוק הכנס שלנו, נכון? ידע ומודעות, והסימביוזה ביניהם, מכיוון שיש סימביוזה ביניהם. אם יש לך, וזה אני אספר לך שהרבה מאוד מהאנשים שמגיעים אליי, מגיעים אליי מכיוון שיש להם רמות מודעות מאוד גבוהות. זאת אומרת, כמו שדיברנו קודם, לפני 25 שנה אף אחד לא היה שואל ואומר את המשפטים האלה. היום הם אומרים את המשפטים האלה, וגם שואלים את עצמם עם סימן שאלה, ומה עוד? אוקיי? יש לי אלייך אבל לא עוד שאלה, כי בסוף חלק מהדברים שאני מתבוננת עליהם זה לא רק לתת להם ידע, אלא בסוף בסוף לשנות את ההתנהגות שלהם. רגע. ברור, ברור. תראי, הם באים אלייך, את מושכת אותם עם מה רקע שהם הפומו, את אומרת. באים, עם מה שהם רוצים, ואת נותנת להם את מה שהם צריכים, זה שני דברים שונים. מהמם. הם באים בדרך כלל מסקרנות, אנשים של גם וגם, אנחנו עולם היום של גם וגם. המון אנשים עושים גם וגם ולעומק, לא שטחיים. גם מורה ליוגה וגם מלמד באוניברסיטה. ואנשים של גם וגם מבינים ב-back of their minds שהם לא הגיעו לשיא שהם היו יכולים להגיע אם הם היו נשארים להיות, למשל כמוני, כירורג פלסטי, בסדר? זאת אומרת, אנשים מבינים שחיים פה במקביל אנשים בעולמות שונים. אני, שאם הייתי ממשיכה רק בדבר אחד, הייתי מגיעה בו מאוד לעומק, ואני השני, הסקרן, הפומו וכולי, שרוצה ללמוד עוד ועוד ועוד, ולא לומד את העוד ועוד ועוד, כי הוא יודע שהוא צריך להתכנס. אז אנשים מגיעים בגלל, קודם כל, הסקרנות, מכיוון שהם אנשים של גם וגם, ומכיוון שהם יודעים שאפשר יותר. אפשר לנצל יותר את הפוטנציאל שלהם. הם יודעים את זה. ואחד הדברים שאני מספרת תמיד בקורסים שלי זה שנסעתי איזה יום אחד עם אח שלי, ואח שלי הוא איש רב פעלים, באמת. יזם, נדל"ן, you name it, איש רב פעלים. ואני אומרת לו, עופר, תגיד לי, איזה אחוז מהפוטנציאל שלך אתה מנצל? והייתי בטוחה שעופר אחי המוצלח, שהשיג כל פסגה אפשרית, יגיד לי 50 אחוז, 70 אחוז. הוא אמר לי, אני כבר לא זוכרת אם הוא אמר לי 15 או 20 אחוז. והסתכלתי עליו, אמרתי לו, באמת, כאילו, זאת השאלה שאני שואלת בתחילת כל קורס שלי. איזה אחוז אתה יודע שאתה מנצל?
ואם אתה לא מנצל יותר, זה אומר שאתה צריך ללמוד שני דברים בבסיס, יותר ידע ויותר מודעות. אז אני ואלה חושבת דברים שאנחנו שונים עובדות לאנשים. על, אני חושבת שאנחנו עובדות על אותם צירים, כי אני, אמנם בתוך המערכת הארגונית, למעשה באה לעובד ואומרת לו, בוא רגע תכיר את הפוטנציאל שלך, או תזהה אותו. אני לא אכנס לזה כי הזמן שלנו קצר, אבל אנחנו למעשה עוזרים לעובדים להכיר את עצמם ואת הכישורים שלהם הרבה יותר טוב, ואז להסתכל, דרך אגב, גם על הקריירה שלהם, לא בתור התפתחות סולמית, אלא כקיר טיפוס, כי אז הפוטנציאל שלך הוא אדיר, אם אתה יודע לזהות. אז אנחנו כאילו אומרות דברים דומים במילים קצת נכון, אחרות נכון. ושונות. העניין הוא זה שאני, נורא את יפה. השיטה שלי שמתי על בסיס עבודת המעבדה, עבודה של הדוקטורטים שלי שאני עשיתי, ובעצם יש בזה איזשהו דבר שיטתי. אני חושבת שכולם מדברים היום, כי אתה מדבר על ידע ועל תודעה, אנחנו מדברים על אותו הדבר. אנחנו מלמדים אחרת ידע, אנחנו מלמדים אחרת תודעה, ואני חושבת, אני רוצה לחזור לרמת האדוות האלה, ה-wrinkle effect הזה שיש, ו-ripple effect הזה שיש, הוא אפשרי רק כשהגעת למסה קריטית. זאת אומרת, אתה יכול ללכת וללמד אנשים, יש איזשהו רגע, יש ספר שנקרא The Tipping Point של מלקום גולדברג, יש איזשהו רגע שבו הדבר הזה הופך להיות שיח של כולם. הדבר הזה כמו הוואי, כן, של סיימון סניק. יש רגע שבו הדבר הזה הופך להיות אדווה הרבה יותר גדולה, ריפל שממש יוצא מחוץ למקומות שלך. אני חושבת שאני זכיתי בעברי להיות בהרבה מאוד אקדמיות, אז יכולתי לעשות את זה דרך אקדמיות שהן בבוסטון, דרך אקדמיות שהן במקומות אחרים בעולם. אתה חייב שיהיה לך איזושהי נקודה של טיפינג פוינט. להגיע לטיפינג פוינט צריך להיות לך משהו שלא קיים היום. אם אני עכשיו יושבת איתך ועל 50% מה שאני אומרת, את אומרת לי, כן, אני עושה אותו דבר, אני עושה אותו דבר, אין פה ריפל אפקט. אין כאן שום אפשרות לאדווה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדבר את אותה שפה ולחשוב שנקבל תוצאה אחרת. אם כולם איינשטיין מדברים אמר את זה אותו הרבה הדבר. לפנינו, מה שנקרא. סליחה? אמרתי, איינשטיין אמר את זה עוד הרבה לפנינו. נכון, נכון מאוד. אז אתה חייב למצוא את הצבע שלך. בשביל לעשות באמת אדווה כזו, אתה חייב את הצבע שלך. והצבע שלך איזה תמיד אמירה יביא מקסימה. דברים שקרו לך. כל מה שאני מספרת ביקום מקביל, אני מספרת עליי, ואני אומרת, אבל זה לא עליי, זה עליכם. ובעליכם הזה, אתה רוצה שמישהו יבין מהסיפור שלך איך זה קרה אצלו. ואני חושבת שהיכולת שלי להנגיש את הסיפורים שלי, שזה לא עליי, אלא זה קיים בכל העולם. אני חושבת ששם, אם אני אגיד שיש לי יכולת השפעה, אז שם כנראה יכולת ההשפעה. מקסים. ותגידי לי רגע עוד שאלה שמסקרנת אותי, ואנחנו ממש לקראת סיום. בסוף את באה ממקום עם תשתית מאוד מדעית, מחקרית, מתודולוגית, ובחרת בשם, כאילו יקום מקביל זאת, יש פה איזה, לא יודעת איך להגיד את זה, אבל הוא כאילו משדר משהו שהוא קצת אחר, נגיד. סתם מעניין אז אותי זהו, לדעת ברמת הסקרנות, למה בחרת ב... אז בחרתי ביקום מקביל, ואני שמחה ששאלת אותי את השאלה הזו, מכיוון לא שקודם כל תכננו מראש. לא, אני לא ידענו בכלל מראש. קודם כל, אני באמת מאמינה בזה שאנשים חיים ביקומים מקבילים, והם מחכים חלק מהיקומים האלה להתמזג. ואם לא מיזגת את העולמות האלה, אתה תמיד תחיה בגם וגם. וזה נכון מהפרטי למקצועי, לארגוני, למדינות. החשיבות של לקחת יקומים שלא מדברים אחד עם השני, זה החשיבות של חדשנות, בזה עובדת חדשנות. אז אני מביאה את זה מהצד של חדשנות, מללמד חדשנות, ויקום מקביל זה איזשהו פתח לעצמך להבין לרגע אחד, יש לך ידע, יש לך מודעות, לך תמצא את היקומים האלה, ולך תבין איך אתה פועל בכל אחד מהיקומים האלה, כי אם תוכל אפילו בטיפה
למזג את היקומים האלה, התוצאה שלך תהיה הרבה יותר טובה. מדהים. מאמינה בזה בכל ליבי, דרך אגב. תודה, טוב, תמר. אז היה אנחנו, כיף לשוחח איתך. כן, אפשר היה לשוחח עוד נכון. שעה אם אלי ויעל היו נותנים לנו, אבל הם כבר נתנו לנו גונג על הזמן. אז אני מאוד שמחה שהכרתי אותך קצת יותר, גם אני. ולמדתי איך חושבים בגדול, זה חשיבה בגדול, דרך ארגונים, ואני מקווה מדהים. שיום אחד גם ניפגש. פגש. כבר נפגשנו ונראה מה יהיה האדוות, אפרופו ביקום המילה נוסף. הביתה, כן. לגמרי. תודה, תמרה.